להטופוביה היא שנאה שמסכנת את החיים שלנו, והיא מתרחשת יום יום, שעה שעה, ברחובות, בבתים שלנו, במשפחות שלנו, במקומות העבודה שלנו, במרחבים הציבוריים, במשרדי ממשלה, בקופות החולים, בבתי הספר, בסמטאות החשוכות. בישראל של שנת 2019, חייהם של מי שאינם נכנסות לתוך תבניות והגדרות וקטגוריות, נמצאים בסכנה. הקהילה הטרנסית היא הקהילה הראשונה לשלם את מחיר הלהטופוביה, והיא חוד החנית של המאבק באלימות ובדיכוי המגדרי. המאבק הטרנסי הוא המאבק הלהט"בי, וצריך להיות במרכזו, כי זה מאבק על החיים של כולנו, ואנחנו לא נעצור עד שכולנו נרגיש בטוחות ונוכל לחיות את חיינו בביטחון ובלי פחד. עיריית תל אביב והמרכז הגאה פועלות רבות למען הקהילה הטרנסית, כולל תמיכה והפקת הצעדה הזו. תודה לאביו האחד והיחיד וצוות המרכז על ההתגייסות והעבודה הקשה. למעלה משליש מתקציב המרכז הגאה מוקדש כולו לקהילה הטרנסית ולמענה, וכולנו נדאג מתוך אחריות ומתוך עמדות המפתח הפריבילגיות שלנו לעשות כל מה שביכולתנו כדי להמשיך ולהגביר מענים למען הקהילה הטרנסית יותר ויותר. ביום שישי האחרון, ביד זדונית ואוחזת סכין, חולל בית דרור, מקלט בטוח ומקום קדוש. בבית החולים איכילוב עדיין נמצא אחינו מבוהל וחבול במצב קשה. לא רחוק מסדרות וושינגטון, במקום ממנו יצאנו לדרך, נדקרה והותקפה באכזריות אחותינו מאי חדד בדיוק לפני שנה. לוח השנה זועק השבוע ומטלטל, ומזכיר לנו את שפיכות הדמים. לפני 10 שנים, הרצח המתועב בבר נוער, לפני 4 שנים בירושלים. אנחנו מוכרחים לעמוד כאן היום ולהבטיח לכל מי ששילמו בחייהן, שאנחנו עושים ועושות הכל כדי שרשימת השמות לא תתארך, כדי שהשנאה לא תגווה קורבנות נוספים. רק בשנה החולפת אני מכירה עשרות מקרים מדווחים של אלימות כלפי הקהילה. מי יודע כמה מקרים כאלה לא מדווחים. וזה מבלי לדבר על האלימות המילולית, על בריונות ברשת, על הטרדות אקראיות במרחב הציבורי. בחזית הזו עומדות מאז ומעולם אחיותינו הטרנסיות. ממרשה ג'ונסון, זכרה לברכה, ועד ימינו אלה, הקהילה הטרנסית היא הקורבן הראשון לאפליה, הטרדה ואלימות, והיא החלוצה במאבק, במלחמה על השוויון, ובדרישה הכל כך טבעית ופשוטה, קבלה, ביטחון, הכרה. זה המקום שלנו כאן היום, קהילות הלהט"ב כולן, על כל המרכיבים שביניהם, לעמוד כתף אל כתף לצד הקהילה הטרנסית ולעשות מעשה. כבר הוכחנו לכולם וקודם לעצמנו שרק ביחד אנחנו משנות. זה הזמן שלנו לשים את המאבק הטרנסי בחזית המאבק הלהט"בי. ויש מה לעשות בתקציבים, בתעסוקה, בדיור, ולעמוד כתף אל כתף גם ברגעי הפחד והאלימות.